שלום לכולם וברוכים חזרה לצ'קה, אני המארח שלכם נועם לנגביים, לצידי דוד פפר, בהרכב חלקי אבל נסתדר היום. נעשה עוד אפדייט של העונה הסדירה ב-NBA, מה הולך עד עכשיו, ונדבר על הקבוצות שמעניינות אותנו במיוחד. ויאללה, בואו לא נבזבז עוד זמן ונתחיל ישר עם בוסטון, נכון? אתה רוצה קודם רגע נראה את הטבלה כולה, רק שנראה סבבה, בהתחלה. רק שנבדוק מה בדיוק הולך עם כל הקבוצות. אז הנה אפשר לראות. בוסטון ושרלוט הן בעצם הקבוצות בסטריק הטוב ביותר, הן 4 ניצחונות טובים, זה בגדול מה שקורה פה. עוד אי אפשר להבין לגמרי לאן הולכת כל קבוצה, כי באמת העונה רק התחילה, אבל ננסה לדבר באמת כמה שאפשר. אז נתחיל מבוסטון? יאללה, נתחיל מבוסטון. אני אתן לה את ההקדמה ואז אתה תצלול יותר לעומק. בוסטון, כאילו, הם אמנם התחילו לא הכי מהר, אבל מאז הם נתנו רגל על הגז ומפציצים בכל המובנים. טייטום ובראון ממשיכים להשתפר כל עונה, וגם בלי קמבה ווקר, או אני לא יודע, אולי זה לא גם, אולי זה שהוא לא שם עוזר להם, אבל הם מצליחים להיות מקום ראשון באיסט, וכן. אני מסכים איתך, באמת טייטום ובראון, על טייטום ציפו, כל הזמן רצו שהוא ייתן את העוד צעד קדימה, ובראון אמרו אולי זה המקסימום שיכול לתת, אז בראון מראה שיש לו עוד הרבה מה לתת, הוא כבר נכנס לרמה של האולסטאר עם ה-26 נקודות, שניהם, ושניהם קולים גם 43%, טייטום 44 וג'יילן בראון 43% ל-3, בואו נראה אם הם יכולים לשמור על זה, ובתוך הקבוצה, דברים מעניינים שיש יותר, זה הרוקי שלהם, פייטון פריצ'ארד, שהוא משחק מצוין ונכנס לנעליים של קמבה יחסית טוב, וטריסטן תומפסון וטייס, הם משחקים הרבה ביחד, בגלל שקמבה חסר, אז הם כל פעם משנים את ההרכב, לפעמים אוג'לי עולה, לפעמים זה תומפסון, וזה באמת יוצר הרכבים קצת משונים ומוזרים, אבל בינתיים זה יחסית מצליח. עוד משהו להוסיף? כן, אין לי עוד הרבה מה להוסיף, גם אני רק חושב שכאילו לקבוצה הזאת יש רק לאן להשתפר ולא להפך, בגלל שגם קמבה חוזר, אז נראה איך זה ישפיע על הקבוצה, וגם יש, חוץ מפריצ'רד, יש להם עוד רוקי שאני ממש אוהב, שזה נסמית, שהוא היה אחד מהקלעים הכי טובים בדראפט, והוא עוד לא ממש קיבל דקות, וכאילו, אני רק חושב שזה מראה על העומק, שהוא קצת underrated, העומק של הקבוצה שלהם לדעתי. עומק של מלא צעירים. כן. מלא צעירים שבחרו בדרפטים האחרונים בזכות טריידים. נכון. אני חושב שהוא קצת underrated, ובאמת יכול להיות אפילו שנראה את הסלטיקס בגמר השנה, לדעתי לפחות. יאללה, נעבור לפילי. יאללה. טוב, אז פילי, באמת קראו להם כמה דברים עם הקורונה, אבל בסך הכל הם משחקים מצוין. מה אם הייתי אוהד של פילי, הייתי מאוד שמח לראות, זה באמת שסט קרי הוא לוקח רול מאוד רציני בהתקפה, הוא ואמביד משחקים ביחד קרוב לשני כמו שג'יי ג'יי רדיק שיחק, רק שלסט קרי יש קצת יותר יכולת להוריד כדרור. מה שבאמת עוד יותר משמח זה שאמביד חוזר לפורם של לפני שנתיים ולא של שנה שעברה, שהוא משחק ברמה מאוד מאוד גבוהה, ועוד יותר טוב זה שראיתי במשחקים האחרונים, היו להם משחקים יחסית צמודים, וכל פעם אמביד לקח על עצמו והוא הצליח לקלוע בקלאץ', מה שלא הצליחו בפלייאוף, וזה מה שעצר אותם הרבה פעמים, שאמביד לא הצליח לקחת על עצמו, ובאמת גם טובייס הריס משחק מצוין. הבעיה היחידה, לדעתי, אולי זה לא בעיה, אולי זה יכול להיות דווקא דבר טוב, שבן סימונס קצת לוקח יותר רול של מין דריימונד גרין כזה, של להיות רכז של ההתקפה, עם הרבה נגיעות תוך כדי ההתקפה, אבל הוא זורק לדעתי 9 פעמים במשחק, לא יותר. ודני גרין באמת גם קלה במשחק האחרון 9 שלשות, הוא מזכיר את הדני גרין של הספרס. אתה רוצה להוסיף עוד משהו? כן, אני כן אוסיף שאפילו מחוץ לשלישייה הזאת של, או אפילו רביעייה של אמביד,
אמביד, סימונס, סף וטובייס האריס, יש להם עוד שחקנים שהפתיעו אותי לטובה, שגם דני גרין שאמרת, וגם כאילו, עם כל הכבוד, אני בכל זאת מבין שה39 נקודות שהוא שם, זה היה מאוד תלוי בסיטואציה, וזה לא באמת מראה כמו שתחשוב שזה מראה, אבל אני עדיין חושב שטייריס מקסי הוא שחקן מצוין לרוטיישן של הסיקסרס, ואני, עוד פעם, זה באמת נחמד לראות אותם מצליחים להצליח ככה, שאמרו הרבה אנשים שהם יצטרכו לפוצץ את הקור שלהם עם אמביד וסימונס, אבל בינתיים נראה שזה מצליח, ונקווה לטוב. כן. הקבוצה הבאה זה אינדיאנה. אתה רוצה להתחיל? כן, אני אתחיל. אינדיאנה זה באמת חבורה של שחקנים, שכל אחד ואחד שם לדעתי underrated. אולי חוץ מטי.ג'יי וורן, בגלל שהוא שם כמה פעמים משחקים טובים בבועה, אז הוא קצת overrated, אבל חוץ מזה כולם שם מאוד underrated. נתחיל מברוגדון, שהוא באמת, הוא סקורר מצוין, והוא גם, הוא פוינט גארד לא רע בכלל. האם הוא סופרסטאר או משהו כזה, או אולסטאר? לא, אבל הוא באמת פוינט גארד טוב מאוד, והוא גם התחיל את העונה מצוין. סבוניס, שהוא, איכשהו, אפילו שהוא היה אולסטאר שנה שעברה, הוא עדיין underrated. הוא שחקן שבאמת, אני גם אוהב לראות את סבוניס משחק במעט פעמים שיוצא לי לראות משחקים של אינדיאנה, והוא באמת שחקן אחד הכי underrated בליגה. אולדיפו בשקט חוזר קצת לאיך שהוא שיחק לפני שנתיים, אמנם עדיין לא ברמה הזאת שהוא היה שחקן המשתפר, אבל הוא הרבה יותר טוב ממה שהוא היה שנה שעברה כשהוא חזר מהפציעה. ומיילס טרנר הוא פשוט כאילו סנטר שלא מדברים עליו מספיק, שהוא אחד אם לא הסנטר 3&D הכי טוב בליגה, לדעתי לפחות. רואים פה כאילו 4.1 בלוקים, אני אפילו לא ידעתי את זה, אבל זה הזוי. וזהו. כן, אני מסכים, יש כמה שחקנים השנה בליגה שנותנים מספרים שלא נראו מאז אולאז'ואן, אפשר לומר, במספר הבלוקים למשחק. באמת סבוניס הוא נתן קפיצת מדרגה מטורפת, והוא כבר נראה כמו שחקן שיכול להוביל קבוצה בפלייאוף, ולא רק בעונה הסדירה. חשוב גם להזכיר שכשהם שיחקו בפלייאוף מול מיאמי, הוא לא היה בכלל. אז הם באמת, את הסדרה הזאת צריך לקחת בערך מוגבל, ובאמת אפשר לראות, נראה לי פה, שבאמת מבחינת הנגיעות למשחק, גם סבוניס וגם ברוגדון איפשהו פה, הנה פה, הם באמת עם מספר הנגיעות הכי גבוה בקבוצה, בליגה בטופ 4 שניהם, זה מראה שכל ההתקפה מרוכזת סביבם, הם באמת מצליחים להביא את אינדיאנה למקומות מאוד יפים, וסבוניס באמת, הוא מכונת טריפל דאבלים השנה, הוא קצת מזכיר את המשחק של יוקיץ', נאחל לו שבאמת יגיע גם לרמה של יוקיץ', הוא עדיין לא שם, אבל הוא באמת יכול להגיע לשם. ועוד דבר זה שאינדיאנה היא באמת הקבוצה היחידה בליגה כמעט שעדיין יכולה לשחק עם שני גבוהים, וזה עדיין יצליח לה ולא ייראה יותר מדי אוקוורד בתוך ההתקפה שלו. כי גם שניהם יכולים לעשות ספייסינג. כן, בדיוק. נעבור לשרלוט. תתחיל אתה. אני שומע שאתה ממש חוש לדבר אליהם. לא, האמת שכן, האמת שאני כן חש לדבר. זאת הקבוצה שאני רואה אותה, אני הכי האמת נהנה בליגה השנה. יש להם שחקנים, לא רק שחקנים, השיטה שבה הם משחקים היא מאוד כיף לצפות בהם, הרבה מאוד מסירות והרבה מאוד תנועה, וגם הם משחקים מאוד מאוד נמוך. הרבה פעמים הם משחקים עם וושינגטון, פי.ג'יי וושינגטון ב5, עם גורדון ב4 ועוד 3 פוינגרדים אפשר לומר. למלו הוא באמת כנראה הרוקי הכי טוב השנה, כנראה, יכול להיות. נראה לי הרוב יסכימו איתך. כן, עד כה כנראה שזה כן, והייוורד הוא מפציץ לאחרונה, הוא נותן משחקים של 40 נקודות, דברים שגם בעונת אולסטאר שלו ביוטה הוא לא נתן. זאת בסך הכל קבוצה יחסית עמוקה, גם התאומים מרטין, אתה רואה אותו משחקים והם פתאום מראים לך איזה ניצוצות של שחקנים שיודעים מה הם עושים, הם לא רק שחקנים טובים בהגנה, אלא הם גם ראיתי אותם מורידים כדרור והם חודרים טוב והם זורקים טוב, באמת קבוצה יחסית מאוד עמוקה. אתה רוצה?
אני אוסיף שכאילו באמת למלו הוא לדעתי כאילו התקרה שלו גבוהה בקטע מוגזם, כאילו זה שחקן שיודע לראות את המשחק, כאילו יכול להיות כאילו באמת ברמות שלא רואים הרבה בליגה, כאילו אני קצת מפריז, אבל כאילו רואים בו כאילו את הראיית מגרש של אפילו של לברון או קריס פול, שכאילו אם הכל ילך כרגיל הוא יכול להגיע לשם אולי. הוא גם עוד לא פתח עד עכשיו, שזה גם כאילו, עוד פעם, יש לו סילינג גבוה מאוד. מה שכן, אני כן חושב שהם צריכים להוריד את דוונטי גרם לספסל, כי שנה שעברה דוונטי גרם הוא היה שחקן נחמד, אבל הוא בכל זאת, לדעתי הם תופסים ממנו יותר מדי, כאילו הוא שחקן רשום עליו, כאילו על הפרצוף, שהוא קלאסיק סיקסט מן, עכשיו הייתי רוצה לראות אותם עם למלו באחד ורוזיר בשתיים, אבל כן, זו קבוצה שכיף לצפות, שבאמת קבוצה כיפית, ונראה אם הם יצליחו לגרום למשהו טוב להתרחש בעיר שרלוט. גם עם רוזיר, פתח את העונה עם אחוזים מטורפים בשלוש, ולמלו הוא באמת שחקן שמצד אחד נורא כיף לצפות בו, מצד שני אתה לא מבין כל כך מה אתה רואה, כי יש לו זריקה זויה לחלוטין, והוא לפעמים עולה לג'אמפרים כמו נוביצקי בפיידאווי עם זריקה מהבטן, דברים שאתה לא רגיל לראות. נעבור עכשיו לקבוצה המאכזבת אולי ביותר השנה, לטורונטו. האמת ששנינו ציפינו שהם לא... אמרנו שיכול להיות שהם אפילו לא יגיעו, אני אמרתי שהם לא יגיעו אולי לפלייאוף. אני לא אמרתי שהם לא יגיעו לפלייאוף, אבל כן חשבתי שכשכולם מסביבם מתחזקים והם לא התחזקו, אז חשבתי שהם ייקחו צעד אחורה, אבל הם עשו הרבה יותר... הצעד אחורה היה הרבה יותר אחורה משחשבתי. כן, הם באמת הלכו צעד אחורה בצורה קיצונית, ולכאורה כשמסתכלים על הנקודות שהם שמים ועל היכולת שלהם להציג מספרים, זה לא נראה כל כך שונה משנים קודמות, ואפילו יותר טוב מבחינת נגיד פרד ומבליט, אבל פשוט כנראה ההגנה שלהם לא מתפקדת, למרות שבושי הוא עוד אחד מהשחקנים שנותנים מספרי בלוקים הזויים, עם אותת ידיים עצומה כמו טרנר, אבל אפשר לראות באמת שהם קבוצה פשוט לא מספיק עמוקה בניגוד לשנים קודמות. עכשיו יש להם אולי 7 שחקנים שצריכים לקבל דקות בליגה, ואתה נגיד שחקנים כמו אלכס לן, שפשוט לא יודעים מה הם עושים על המגרש, והם עדיין מקבלים דקות. כנראה שלאבד את איבאקה וגסול זה משמעותי מאוד, ולא נתנו לזה מספיק חשיבות כמו שהיה צריך. נכון. סתם, אני דווקא אהבתי את טורונטו, אז חבל לי לראות אותם כל כך מסריחים כמו שהם, אבל נראה, אני גם לא באמת רואה הרבה אפסייד בסיטואציה אם זה המשיך ככה, כי רוב השחקנים שלך הם, חוץ מוון וליט וסייקם, כאילו, לא רוב השחקנים, אני מגזים, אבל כאילו יש לך את קאי לאורי שהוא כבר לא, שנה אחת, שנתיים מקסימום אני נותן לו לשחק ברמה טובה, ואז כאילו אין לך עוד שחקנים שאתה, חוץ מסייקם, שאפילו השנה הוא, שוב, אני לא בטוח שהוא זה, שכאילו, שחקן שאתה תבנה מסביבו את הפרנצ'ייז שלך. סייקם במשחקים האחרונים כן השתפר מאוד כן, יחסית. הוא השתפר במשחקים האחרונים, אבל הוא פעמיים החטיא גם... כן, הוא לא מצליח לסיים משחקים, אבל מה שרואים עוד יותר זה שכאילו עלו על הקטע שלו. הוא לא באמת שחקן שהוא ממש יודע ליצור לעצמו, והיה לו פשוט את הסבסוב הזה ואת הדברים בפוסט וכל מיני דברים כאלה. זה מרגיש שהליגה פתחות או יותר הבינה מה צריך בשביל לעצור אותו, והוא לא מצליח כל כך להתגבר על זה. טוב, נעבור לקבוצתך כביכול מפות לא באמת מפתיעות, לדעתי. אני אתחיל ברשותך. אז אני לא חושב שאותי לפחות, אני לא כל כך הפתיע. הפתיחה שלנו כן הפתיעה אותי שאנחנו נהיה במקום כזה גבוה במערב, לפחות עד ההפסד לוושינגטון, היינו מקום ראשון, אבל זה בעיקר לדעתי בגלל מעידות של קבוצות אחרות ולא בגללנו. אז אני אגיד ככה, קריס פול עושה בדיוק מה שכאילו קיוויתי בסצנריו הכי טוב, הוא
מנהיג את הקבוצה, זה באמת ככה נראה, הוא נותן אסיסטים והוא קולע כשצריך. הוא לא סקורר בכלל, אבל זה סבבה, כי אם צריך את הקלאץ' בסקט, אז הוא ייתן לך אותו. דווין בוקר, הממוצעים שלו ירדו, ואני דווקא אוהב שהממוצעים שלו ירדו, כי בתור אחד שכאילו ראה את פיניקס בשנתיים האחרונות, כאילו הוא היה הדבר היחיד שהיה להם בהתקפה, הוא היה צריך לכדרר, לעשות הכל בהתקפה, וזה באמת היה קשה לצפות לפעמים. אייטון הכי מאכזב מבין השלישייה, אבל אני גם, יש לו את כל הנתונים הפיזיים, אבל הוא פשוט צריך להתחיל להיות יותר אגרסיבי, במיוחד בהתקפה, בהגנה הוא דווקא די בסדר, לפחות לדעתי, אבל הם דווקא פחות מעניינים שלושתם. אני הכי מעניין אותי לדבר על איך שפיניקס הפכו לקבוצת, כאילו לקבוצת 3&D, כי חוץ מאייטון באמת כולם בקבוצה שלנו יכולים לזרוק שלשות, ולזרוק שלשות טוב מאוד, כאילו יש לך את בוקר שזכה בתחרות שלשות, ואז יש לך את קריס פול שהוא גם קולע נהדר, ואז יש לך את מיקל ברידג'ס שלדעתי הוא באמת צריך לדבר עליו בתור אופציה לשחקן המשתפר של העונה, עם איך שהוא משחק בהתקפה גם, בהגנה ידענו תמיד שהוא מיוחד בהגנה, אבל השנה הוא קולע את השלשות שלו, והוא קולע עוד דברים, הוא פשוט נהדר השנה. פשוט כולם יכולים בקבוצה לקלוע לך איזה שלשה, וזה באמת יכול להפוך לריצות תוך רגע. ככה שזה באמת מה שאני הכי מרשים אותי השנה בפיניקס, ואני מקווה שנמשיך ככה וחס וחלילה אף אחד לא ייפתח. אין לי יותר מדי מה להוסיף, אז נעבור לקבוצה הבאה. סבבה. טוב, הקבוצה שכבר הספידו אותה, כולל אני, הספדתי אותה עד הסוף. אני גם... טוב, אתה רוצה לדבר או שאני אתחיל? סבבה, אני אדבר. שוב, דווקא הפעם, אני זוכר ממש בתחילת העונה, צחקנו בעיקר אתה, אבל גם קצת אני על יאלי ששם את סטף כל כך גבוה, ואמרנו שכאילו, זהו, הווריורס נגמרו, ואז סטף החליט להפוך ל-MVP מוד, ופשוט לבד, לגמרי לבד, סוחב את הקבוצה הזאת למאזן 6-4, שזה מה, או, כן, 6-4? 6-5, לא יודע. מאזן טוב, בכל מקרה, מאזן חיובי. סטף משחק מדהים, כל פעם שהוא משחק, כל פעם שהוא נותן משחק מדהים הם מנצחים, כל פעם שהוא לא, הם מפסידים. וזה כאילו באמת, ג'יימס וייזמן נראה מבטיח, הוא נראה כמו רוקי בסדר, מהיותר טובים בדראפט היחסית חלש הזה, אבל חוץ מסטף, באמת אני לא רואה פה שום שחקן, דריימונד, אני כן, דריימונד כן נותן עונת ריבאונד, ועושה את כל הדברים שלא מדברים עליהם, אז דריימונד כן משחק טוב עונה, אבל חוץ מזה, כאילו סטף לבד סוחב את הקבוצה הזאת לאיפה שהם, וזה שפו על סטף. אני חצי מסכים איתך, אני חושב שסטף עשה את הדברים האלה מתחילת העונה לדעתי, אבל פשוט לא היה מישהו שיעזור חוץ ממנו, ובאמת עכשיו הם פחות או יותר אותה קבוצה, רק עם שני שינויים, שדריימונד חזר, אני לא בדיוק יודע איך הוא מצליח להחזיק את הקבוצה הזאת, כי הוא, לכאורה זה לא נראה שהוא עושה יותר מדי, אבל באמת כשהם אותם משחקים, כשצופים בהם משחקים, אתה רואה אותם איך הוא מכוון כל שחקן להיות איפה שהוא נמצא, וזה נראה שבאמת במשחקים האחרונים מאז שהוא חזר, מעבר לעובדה שהוא בעצמו עוזר, הוא עוזר לשחקנים כמו ויגינס ואוברה קצת להבין מה קורה בשיטת המשחק של הווריורס, והדבר השני זה באמת ויגינס שהוא קולע עכשיו כבר כמעט 40% ל3, שזה בתחילת העונה היה נשמע דמיוני, והוא באמת קולע באחוזים טובים, והוא ספוט-אפ שוטר יותר טוב ממה שהוא אי פעם היה, והוא, אני לא יודע אם הם יגיעו לפלייאוף עדיין, אבל הם בהחלט נראה קבוצה ראויה בניגוד למה שהיה בתחילת העונה. נכון. בתור כאילו עד פיניקס קשה לי לקוות שהם יגיעו לפלייאוף, אבל אני כן רוצה לראות איך סטף מפציץ את כל הקומפטישן. וגם נראה שאוברה הוא לא מצליח כל כך לבוא לידי ביטוי בהתקפה, אבל נכון.
הוא וקנט בייזמור נותנים הרבה אנרגיה גם בהגנה, והם באמת נותנים הרבה כוח, לא בדיוק לספסל, אבל הם נותנים בוסט נוסף כשסטף לאו דווקא על המגרש, והם באמת מתנפלים על כל כדור. נעבור לקבוצה הבאה, שאני בעיקר רציתי לדבר, לא יודע אם אתה רוצה, אבל... אני מבין מה מעניין בקבוצה הזאת. כאילו אמרתי, לא מזמן דיברתי על זה עם מישהו, אני לא זוכר מי, אבל מה שמעניין זה כאילו, יש לך חצי אחד את הזקנים שעבר זמנם, שזה דה רוזן, רודי גיי ומרקוס אלדריץ', ואז מצד שני את הצעירים שהגיע זמנם, אז זה כאילו, זה כיף, זה כאילו, קבוצה מגניבה, אבל אני לא יודע כאילו, השנה אני עדיין לא חושב שזה מספיק. אני ממש, כאילו, ביחד עם... מי אמרתי שאני אוהב לצפות בהם? טוב, לא משנה. אז זו הקבוצה השנייה שאני חייב לצפות בה. לא יודע, משום אני אוהב לראות יחסית נמושות, אבל העונה זה באמת נראה שיש להם 3 גארדים מצוינים, יש להם את, מעבר כאילו, בחבורת צעירים, כפי שהגדרת אותם, יש להם את מרי ווקר וקלדון ג'ונסון, ששלושתם, כל פעם 2 מהם בוחרים להופיע מצוין למשחק, ואחד קצת ברקע, ויש להם נוסף את דה רוזן, שהשנה הוא גם התחיל להיות קצת פליימייקר, וגם לזרוק ל3. אולדריג' הוא באמת כבר חבוט לגמרי, ככה זה נראה, לא נראה שיש לו עוד הרבה מה לעשות בליגה, הוא מאוד עייף ואיטי, והוא לא מתאים למשחק היום, אבל באמת, הם קבוצה שם רצה מהר, הם דברים שפשוט לא היית מדמיין שקבוצה של פופוביץ' הייתה עושה, כאילו, הם לא כל כך, זה לא מרגיש שהיא קבוצה אחראית במיוחד, אבל זה כן מרגיש שהם יודעים מה הם עושים. שחקנים צעירים כמו ג'ונסון הוא לא רוקי, אבל הוא לא כל כך שיחק בעונה הקודמת, והוא באמת שחקן שמתחילת העונה הוא כבר הראה ניצוצות שאוהדי סן אנטוניו יכולים לבנות על השלושה האלה באמת לעתיד שלהם. כן, אני באמת כאילו מעניין אותי שהם לא עושים טרייד על דה רוזן ואולדריג', אבל כנראה שזה לא בשביל פופוביץ', ריבילד שלם. נראה שאין הרבה ביקוש לשחקנים כאלה. בדומה לשרלוט באמת, גם מה שכיף לצפות בהם זה שהם משחקים גם נורא נמוך. אני חושב שראיתי פעם אחת את דה רוזן ב4 ואת 3 הגארדים משחקים. דברים משונים לחלוטין, אבל כשזה עובד זה עובד, והם כרגע במקום השמיני. ולא ציפו שהם יגיעו לשם, אבל הלילה עוד צעיר, מה שנקרא. נעבור אתה רוצה לדבר על אוקלאומה? אין לי מה להגיד על אוקלאומה, נראה לי אתה. אני רק אגיד שאני מאוד אוהב את דריוס בייזלי מאז שהוא נבחר בדראפט, ושאני חושב שהוא סטיל מוחלט. זה כל מה שיש לי להגיד על אוקלאומה. כן, אני מצטרף לאמירה הזאת, ורק עוד 2 דברים, זה דבר ראשון שאלכסנדר נראה באמת כמו כבר שחקן שהוא הרבה עונות בליגה, הוא משחק בצורה מאוד אחראית, והוא לוקח את ההתקפה הזאת על הכתפיים, הוא מחזיק אותה, הוא מרכז אותה מצוין לדעתי, לפי מה שראיתי עד עכשיו, ועוד דבר זה שלוגוונץ דורט, אהובנו, מצליח לקלוע ל3, הוא עם 44% העונה, שזה מטורף לחלוטין, גם הוא זורק 5 זריקות למשחק, אז זה לא סתם איזה משהו חד פעמי לדעתי, אז יכול להיות שהוא עבד קשה בקיץ, והוא זה נראה כמו קבוצה מאוד משונה, עם נגיד 3 שחקנים שאתה יכול לבנות עליהם לעתיד, עם דורט, אלכסנדר ובייזלי, ושחקנים עייפים כמו אורפורד, שמכורח הנסיבות הוא נמצא שם. וכמובן השחקן השישי הפיק בדראפט, והשחקן השביעי הפיק בדראפט וכו'. בדיוק. נעבור לסקרמנטו, עוד קבוצה שמאוד כיף לצפות בה בגלל המהירות שבה היא משחקת, אתה רואה משחק שלה ואתה לא מצליח לעקוב אחרי מי נמצא באיזה צד, מצטרף לדיארון פוקס, גם טייריס הליברטון, שגם זריקה הכי מכוערת שראיתי בחיים שלי, אבל איכשהו זה נכנס, כי נותנים לו כל פעם 3 מטר לכוון. גם קבוצה שהיא לא מאוד עמוקה, אבל יש לה 7-8 שחקנים טובים מאוד, נגיד עם ראשון הולם שהוא באמת הפך להיות סנטר ראוי לליגה, ובאנס שהוא נותן עונה הכי טובה בקריירה שלו לדעתי עד עכשיו. יש מצב, אולי חוץ מהעונה הזאת בדלס. אני רק אוסיף על מרווין בגלי, שהוא כאילו מאכזב אותי מאוד מאז שהוא
מאז העונה הראשונה שלו, אבל היה בעיקר פציעות השנה, גם כאילו, לדעתי זאת הייתה צריכה להיות השנה שלו לפרוץ, והוא לא עושה את זה, אפילו הורדתי אותו מהפנטזי. וזהו, כאילו גם יש את כל הדרמה עם אבא שלו וזה, הוא מאכזב מאוד, מרווין בייג. חוץ מזה, קבוצה באמת נחמד. אני חושב שברגע שפוקס... טוב, הקבוצה הבאה זה ניו אורלינס, שגם היא קבוצה שהיא ספק, שהיא כנראה מקום 9-10 כמו סקרמנטו. אני אומר עליה כמה מילים, רק שהיא קבוצה שהיא נורא מוזרה בעיניי, היא קבוצה שבנויה ממש לא טוב, פשוט לא טוב. אפשר נגיד לראות פה את האחוזים שלהם, מלא שחקנים שבכלל לא זורקים, לא חושבים בכלל על זריקה משלוש. השחקן שזורק הכי טוב הוא אריק בלדסו, שזה שחקן שירדו כל השנים על הקליעה שלו, והיחיד שהוא באמת איום לשלוש זה ברנדון אינגרם. הם באמת הם לא קבוצה שתגיע בהרכב כזה לפלייאוף. מההתחלה חשבתי שסטיבן אדמס מישהו, הוא כן מצליח אפקטיבי בצורה מסוימת, אבל הוא ממש תוקע את ההתקפה, כאילו זיין רוצה להיכנס ועומד הבלוק הענק הזה בתוך הצבע, והיא מאוד שומר שבא לעזרה. ואינגרם, הדבר היחיד שטוב זה שאינגרם מעבר, כבר בעונה הקודמת הוא הראה את זה, אבל עכשיו הוא גם מראה שהוא יכול להיות פליימייקר וליצור לשחקנים אחרים חוץ מלעצמו, והוא ממשיך ביכולת הטובה מהעונה הקודמת. כן, אין לי הרבה מה להוסיף, שבאמת כאילו סטיבן אדמס קצת הורס להם שם את ההתקפה, אז נראה מה יהיה העתיד איתו. אולי ברגע שג'יי רדיק יקלה קצת יותר מ-29%, הם יצליחו קצת יותר. כן. עבור עסוק לאטלנטה. בלעשות פודקאסט פחות טוב. כן. טוב, אז נעבור לאטלנטה, שזה ברגע האחרון הוספנו עכשיו, אז אתה רוצה להתחיל? אני אתחיל. אטלנטה הם לא מפתיעים לטובה, והם לא מפתיעים לרעה, הם התחילו כזה טרי יאנג התחיל כמו שתצפה שהוא התחיל למעט לכזה כמה משחקים שהוא היה ממש ממש גרוע בהם, אבל חוץ מזה הוא שיחק סבבה, ומה שכן, יש להם המון פציעות, כאילו גם כל אני ראיתי לפני יומיים, לא זוכר, יומיים או משהו כזה, כל השחקנים שהם החתימו באוף סיזן, שכולם דיברו על האוף סיזן של אטלנטה כאוף סיזן הכי טוב, אז כולם פצועים. אז נראה אם הם יחלימו ויהיו יותר טוב. קלינט קפלה חזר מפציעה להיות בדיוק אותו קלינט קפלה שהכרנו ואהבנו. ג'ון קולינס, אני לא יודע מה העתיד שלו בקבוצה, כאילו לדעתי הם יצטרכו לבחור בינו לבין גלינרי, ונראה. אני פחות או יותר מסכים מה שאמרת, אבל אני חושב שקולינס דווקא מוסיף משהו שלגלינרי אין, שזה קצת יותר בהגנה לשמור על פורדים יותר אתלטיים. מה שבאמת רציתי להגיד על הקבוצה הזאת זה שהשני שחקנים מהעונה הקודמת, הנטר ורדי, שהיו נראים בהתחלה כמו בסטס אמיתיים, הם פתאום נראים כמו משהו קרה בין העונה הקודמת לעונה הזאת. אתה יכול לראות את זה אפילו על איך שהם בנויים. אתה רואה את רדי שהוא פתאום נראה שחקן חזק ופורד שיכול לשחק בעמדה אפילו 4. אותו דבר גם על הנטר, ושניהם קולעים יותר טוב והם יותר אפקטיביים, הם יותר טובים גם בהגנה. זאת קבוצה שהיא לא מדהימה בהגנה, אבל כששניהם משחקים ביחד היא קבוצה הרבה יותר טובה כשהם נמצאים. וברגע שבאמת בוגדנוביץ', גלינרי ורונדו ייכנסו לעניינים, זאת תהיה קבוצה שהיא יכולה להגיע מקום נגיד חמישי או וסיבוב שני בפלייאוף, לפי דעתי. כן. מעניין מה עם קריס דן, כי אני חושב שגם עליו דיברו בתור חתומה ממש טובה, והוא פשוט נעלם, כאילו אפילו לא רואים אותו פה. כן, זה לא, אני יודע שהוא פצוע. זהו, אפילו לא רואים אותו פה, אז נראה מה יקרה איתם. הם באמת קבוצה שצריך לתת להם קצת גם זמן להתחבר ביחד. אתה רוצה לדבר על הדרמות ביוסטון, או שנשמור לך? נדבר על יוסטון, נזכיר את הדרמות כבלאחר יד. אני כן חושב שאם הרדן באמת היה נותן את הכל, אז הם היו יכולים להיות קבוצה כמו שנה שעברה. האם זה היה כאילו עוזר להם, אני לא יודע. ג'ון וול חזר די סבבה מפציעה, הוא די
כאילו לא 100%, אבל הוא כזה 80% ג'ון וול, שזה די טוב, כאילו יחסית למה שציפו. קריסטיאן ווד, שאני נורא אהבתי את ההחתמה שלו, כבר רציתי שפיניקס יחתימו אותו, אני מאוד אהבתי אותו בתור שחקן, והוא מפציץ העונה, סטיל של פרי אייג'נסי, והוא באמת הסנטר, אני זוכר שדיברתי איתך על זה שנה שעברה, שכאילו אמרתי, למה יוסטון לא לוקחים סנטר גבוה שיכול לקלוע, אז הנה הם עשו את זה, וזה באמת, זה מועיל לדעתי לפחות לקבוצה, והבעיה העיקרית היא בהרדן, שאנחנו כולנו יודעים למה הוא מסוגל, אבל בינתיים זה נראה שהוא פשוט אין לו חשק, זה חבל. אני לא כל כך אוהב את הרדן השחקן, אבל עכשיו אני אפילו פחות אוהב את הרדן הבן אדם, ככה זה נראה. אני מסכים באמת שהרדן הוא לא יודע אם הוא לא נותן את כל כולו, אבל באמת הוא נראה פחות מרוצה למגרש, אבל ממשהו אחד הוא בטוח מרוצה, זה שסוף סוף יש עוד לוב פרט כמו קלינט קפלה וקריסטיאן ווד, שכל התקפה שנייה זה לוב אליו, מלבד השלשות שהוא לפעמים קולע, ובאמת ג'ון וול, הבעיה העיקרית זה לא כמה שהוא קולע, זה בעיקר כמה שהוא מוסר, 5 אסיסטים, זה חצי ממה שהוא רגיל לתת, כנראה שזה בגלל שהרדן באמת לוקח הרבה מאוד על עצמו, ויש להם כל מיני שחקנים משונים ומעניינים, כמו ג'יישון טייט, שבחיים לא שמעתי עליו לפני תחילת העונה, והוא משחק סבבה, הוא שחקן שמשחק נורא מוזר, הוא פתאום רץ ראש בקיר, נתקע בכמה שחקנים, ומעיף שריקה וזה איך שהוא נכנס, ועוד שחקן שמפתיע לטובה זה דיוויד נווייבה, משחק פאורפורד, נכון? מי? נואבה. תלוי באיזה הרכבים מוזרים הם משחקים, והוא באמת גם, היו הרבה משחקים שהוא נתן יותר מ10 נקודות, שזה באמת משהו שהם צריכים, כי השנה הם קצת פחות נמוקים, והבעיה הכי גדולה לדעתי זה אם היה להם נגיד את קזנס כל פעם מנסה להיכנס לעניינים, ועד שהוא כבר נראה שהוא בקצב של המשחק, הוא מקבל טכנית והוא הולך הביתה מוקדם, הוא הולך למקלחות מוקדם, אם הוא יצליח אולי קצת להתעשת, והרדן יחליט לחזור לשחק, הם קבוצה יותר טובה לדעתי מאשר מה שהם היו שנה שעברה. כן, אז זהו, לדעתי, נקווה שה-NBA ימשיך ולא יפוצץ בגלל סיבות כאלה או אחרות, ויאללה פיניקס. יאללה ביי. ביי.